שלום. היום נחבר אימייל מהוסטינג לחשבון ג'ימייל. בנוסף, נוסיף חתימה בג'ימייל. קיבלתם אימייל, כתובות אימייל, שם משתמש וסיסמה, שם דומיין שלכם וכתובת ובמייל לבדיקות בסוף התהליך. כנסו לחשבון ג'ימייל שלכם, וכאן תלחצו ולבחור settings, לבחור accounts and import ו-add mail account. כאן יש להוסיף את האימייל החדש ו-next. דף זה אמור לראות כך, next. יש להוסיף שם משתמש, סיסמה, ולוודא ש-POP Server נראה כך, מייל, נקודה והדומיין שלכם. ניתן להשאיר עותק של כל אימייל שמגיע על הסרבר של ההוסט. לא חובה, יש אלה שמעוניינים בזה. נא לבחור לייבל, Save Changes. מדוע ליצור לייבל? זה מקל על התמצאות באינבוקס, בג'ימייל, שמלא בדרך כלל, וגם מאפשר תיוק אוטומטי. תיצור לייבל שקל לזהות. כאן ללחוץ בדרופ דאון עד למטה, לבחור New Label, ליצור את הלייבל, ואוקיי. הדף הזה אמור לראות כך, וזה מאפשר לשלוח אימיילים מהכתובת החדשה. זה חשוב שאנשים לא יראו, שאחרים יקבלו אימייל ישירות מהחשבון הרשמי ולא מהג'ימייל הפרטי שלכם. Next. יש להחליף your name בשם שלכם, או שם חברה, או שילוב של השניים. כמו כאן, ג'ו סמית ו-company name. Next step. הדף הזה אמור לראות כך. יש לוודא ש-SMTP server נראה כפי שכתוב כאן. מייל, נקודה ודומיין שלכם. יש להוסיף שם משתמש וסיסמה, add account. כאן אתה מתבקש להוסיף verification code. בסלייד הבא נראה איפה למצוא. בטאב נפרד בבראוזר יש להוסיף את הכתובת ובמייל שקיבלתם, שנראה משהו דומה לזה. יש להוסיף את כתובת האימייל החדש, סיסמה ולוגין. יש להגדיר כדיפולט וללחוץ על round cube. עכשיו כאן בתוך החשבון ובמייל שלכם תמצאו Gmail Confirmation Email. יש לפתוח את האימייל ולמצוא את הקוד שנראה כך. קופי ותחזרו לדף הזה ותדביקו אותו פה. ללחוץ על Verify. זהו, עכשיו ניתן להמשיך להוסיף אימיילים נוספים באותה דרך. ויש לבדוק האם זה עובד. יש לשלוח אימיילים לכתובות האימייל החדשים שהגדרתם. תבדקו בג'ימייל לראות אם אמנם הגיעו. אם לא, אז לתקן. כנסו שוב לחשבון ג'ימייל, תבחרו settings, accounts and import, ועל יד החשבון החדש שיצרתם, תלחצו edit. עכשיו ניצור חתימה בג'ימייל. החתימה נראה כך: שם פרטי, שם משפחה, תפקיד, שם חברה, מספר טלפון, הכתובת אימייל, הכתובת
כתובת חברתי במידה ויש, כמו לינקדאין, פייסבוק, טוויטר, ואתר החברה. ניכנס לחשבון ג'ימייל, שוב נבחר Settings, הפעם נבחר ב-General, וכאן נעתיק את החתימה. אפשר להפוך את שם ושם החברה לבולד, פשוט תגדירו ותלחצו על B. זהו, סיימתם.